פרשת חיי שרה. ויהיו חיי שרה. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע על חברון, ויבוא אברהם לארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הדבר ראשון, ויהיו חיי שרה, אומר רבן איש חי, ויהיו חיי שרה. שרה עד גיל 90, ותהי שרה יעקרה, אין לה ולד. בפרשת ויצא כתוב שרחל אמנו אמרה ליעקב, הבה לי בנים, ואמא אין מתה אנוכי. זאת אומרת שהאדם שהוא בלי בנים, שהוא כמת. כמה שנים שרה אמנו נהנתה מיצחק? 37. מגיל 90 עד גיל 127, זה 37. זה גימטריה ויהיו. ויהיו זה חיי שרה. חיי שרה, החיים של שרה אמנו, זה ויהיו. זה גימטריה 37. 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. אומר רש"י, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. מה רש"י רוצה להגיד בזה? כולם שווים לטובה. רש"י אמר, בת 100 כבת 20 לחטא. מה בת 20 לא חטאה? שהרי אינה בת עונשין, אף בת 100 בלא חטא. ובת 20 כבת 7 ליופי. כולם שווים לטובה. ואפלא ופלא. שרה אימנו, כולם שווים לטובה. כל החיים שלה, כולם שווים לטובה. איפה שהיא הייתה, הלכה עם אברהם אבינו, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. כשהקדוש ברוך הוא אמר להם, לך לך מארצך, תמיד זוכרים את אברהם. אבל צריך לדעת, שרה אימנו הולכת אחריו. באשר תלך, אלך. איפה שהיא, איפה שאברהם אבינו הולך, היא הולכת אחריו. מגיעים למצרים, פרעה לוקח אותה. אחר כך בגרר, אבימלך לוקח אותה. וכולם שווים לטובה. אומר רבי עקיבא איגר, מה זה כולם שווים לטובה? אז הוא שואל, למה שרה אימנו חיה 127 ואברהם חי 175 שנה? למה שרה לא חיה גם כן 175 שנה? אז הוא אומר, אפלא ופלא. הגמרא אומרת, הרמב״ם מביא, שאברהם אבינו בן 48 הכיר את בוראו. כשאברהם היה בן 48, הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, עד 48 שנה, זה נקרא בזבוז, מה שהיה. נקרא, כאילו, זה הלך, היה מה שהיה. העיקר החיים של אברהם אבינו זה מגיל 48 עד 175, שזה בסך הכל 127 שנים. אז אתה שואל, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים, שזה 127. אתה שואל, למה היא לא חיה 175 כמו אברהם? כי אצלה כולם שווים לטובה. אצל שרה, כל החיים שלה היו שווים לטובה. אבל אצל אברהם לא היה הכל שווה לטובה. ואם תעשה חשבון כמה אצל אברהם שווים לטובה, זה בדיוק כמו השנים של שרה שהיו שווים לטובה. אפשר להוסיף, אצל האישה זה הרגע שעובד אצל הגבר, המוח. אז אברהם אבינו היה לו מוח. 127 ועוד מוח, 48. יפה. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בן החת לאמור. גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם ואקברה מתי מלפניי. עכשיו תשימו לב. ויענו בן החת את אברהם לאמור לו, שמענו, תראו, כבר יש אריכות בפסוקים פה, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו ליחדה ממך מקבור מתיך, כל כך הרבה דברים פה, קבור מתיך, לקבור את מתי. 7 פעמים, אומר הגאון מווילנה, 7 פעמים כתוב כאן, ואקברה מתי. אחר כך כתוב, קבור את מתיך. את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. אחר כך, אם יש את נפשכם, לקבור את מתי. פסוק אחר כך, פסוק י' א', נתתי עליך קבור מתיך, ואקברה את מתי, ופסוק ט' ואת מתיך קבור. 7 פעמים. מה העניין שמוזכר כאן השבע פעמים, את מתיך קבור, קבור את מתיך, ועוד דבר, אומר הגאון מווילנה דיוק נפלא, בכל הפעמים כתוב לקבור את מתי, והם אומרים לו, את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך, קבור את מתיך, נתתי עליך קבור מתיך. חוץ מהפעם האחרונה, בפעם האחרונה כתוב, אדוני שמעיני, ארץ 400 שקל כסף, ביני ובינך מה היא?
ואת מתכה כבור. לא כתוב כבור מתכה, את מתכה כבור. הפך. מה ההבדל ביניהם? אומר הגאון מווילנה ככה. הגמרא אומרת, רשעים בחייהם קרויים מתים. רשעים בחייהם קרויים מתים. הוא מת. מה מת? אבל אני רואה שהוא חי. נכון הוא חי. הגוף הבהמי חי. הנשמה מבפנים מתה. הנשמה אין לה חיים. אלא אם כן, אדם נותן לה חמצן. החמצן של הנשמה זה התורה והמצוות. אדם שאין לו תורה ומצוות, אז הוא מת. מתהלך, מת הולך. זה רשעים בחייהם קרויים מתים. אבל הצדיקים, גם במיטתם קרויים חיים. ככה הגמרא אומרת, בברכות, בדף יתחיל עמוד ב'. צדיקים במיטתם קרויים חיים. גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. הגמרא אומרת, אם צדיקים, גמרא במסכת שבת, בדף קופנון ב', אם צדיקים במיטתם קרויים חיים, אז מה זה תחיית המתים? למי הקדוש ברוך הוא יעשה תחיית המתים? לא אז שי. הגמרא אומרת, שלפני שהקדוש ברוך הוא, זמן קצר, לפני שהקדוש ברוך הוא יעשה תחיית המתים, אז הוא יטעים את הצדיקים בטעם של מיטה, ימית אותם, כדי שהוא יכול לחזור, יוכל לחזור ולהחיות אותם. כי צדיקים גם במיטתם קרויים חיים. אבל הרי אנחנו רואים שהם קבורים, קברו את הפסולת. אבל הנשמה חיה, הנשמה לא מתה. אז זה צדיקים במיטתם קרויים חיים, ורשעים בחייהם קרויים מתים. כשאברהם בא לבקש את מערת המכפלה, רצה לקנות את מערת המכפלה בשביל לקבור את שרה אימנו. כמה עוד נפטרו, כמה עוד נקברו שם? עוד שישה אנשים. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. וגם הראש של עשיו. כשרצו לקבור את יעקב אבינו, אז בא עשיו האדון, ואמר, אני, שלי, בא חושים בן דן, ערף לו את הראש, והתגלגל הראש שלו, ונכנס גם הוא למערת המכפלה. אז אומר הגאון מווילנה, תראה, שש פעמים מוזכר כאן, במבחר כברנו, כבור מתך, והקברה מתי. קודם מוזכר הלשון כבור, קבר, ואחר כך מת. כי זה אצל הצדיקים. אצל הצדיקים כשאתה קובר אותם הם עדיין חיים. מתי הם ימותו? רק לפני תחיית המתים הקדוש ברוך הוא ימית אותם ויחיה אותם. אבל בפעם האחרונה, וזה השש פעמים כנגד אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. אבל בפעם השביעית שזה כנגד הראש של עשיו, שם כתוב, ואת מתך כבור, את המת שלך, זה עשיו הרשע, שהוא בחייו קרוי מת, את מתך כבור. זה את מתך כבור. וישמע, אומר לו עפרון לאברהם, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף, ביני ובינך מה היא? אומר רשי, בין שני אוהבים כמונו, תשמעו את רשי, בין שני אוהבים כמונו, ממש ידידי נפש, ממתי הם לא עשו ידידי נפש כאלו? רשי אומר, ביני ובינך, בין שני אוהבים כמונו, מה יהיה חשובה? לכלום. הנחת מחר, בית מתך כבור, שים בצד 400 שקל כסף, מה זה 400 שקל כסף? שים בצד בית מתך כבור. היה אומר האדמו"ר מוויז'ניץ, האמרי חיים מוויז'ניץ, אומר לו עפרון לאברהם, תראה, אתה אוהב ואני אוהב, אתה אוהב מצוות, ומי שאוהב מצוות, אז כמה שהוא ישלם על המצווה זה לא אכפת לו. אני אשלם, אומרים שהגאון מווילנה, היה מוכן לשלם את כל הגן עדן שלו, בשביל שפעם אחת הוא יעשה מצווה של אתרוג. אמר לו, השמש פחד שהגאון מווילנה לא יסכים להסדר הזה, שהוא ייתנו את כל הגן עדן שלו בשביל לקיים. זה אמר, אני מוכן לתת את כל הגן עדן שלי בשביל לקיים מצווה אחת. מי שאוהב מצוות לא אכפת לו לשלם את הכל. אגב, אני מקיים את המצווה. עפרון, בדיוק ההפך, אומר לו, אני אוהב כסף. וכמה שתביא כסף, אני לא אסבע. אוהב כסף, לא אסבע כסף. אז אומר לו עפרון לאברהם, ביני ובינך, בין שני אוהבים כמונו, לא שאנחנו אוהבים אחד את השני. כל אחד אוהב משהו אחר, אני אוהב ממון, אתה אוהב מצוות, אז זה שום דבר. שים 400 שקל כסף בצד ואת מתך כבור. וישמע אברהם לעפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בן החטא, 400 שקל כסף עובר לסוחר. אברהם אבינו, כתוב, המשך הקדוש מביא, הרבה מהמפרשים מביאים את זה, שאברהם אבינו ביקש
גם את השדה וגם את המערה. אברהם לא הסתפק רק בחלקת קבר. בהתחלה הם אמרו לו, בבקשה, נו, נקברה מתים לפניי. לא, אברהם רצה אחוזת קבר. אברהם רצה שכל האחוזה פה תהיה שלו. הוא לא הסתפק רק במועט. למה? אין קוברין רשע אצל צדיק. אברהם אמר, אם אני אקבור עכשיו את שרה, אחר כך אלה, הטפשים האלה, הרשעים האלה יבואו, ירצו לקבור את המתים שלהם, יעשו מזה בית קברות, אז הם יקברו רשעים ליד שרה עמנו. לא, אז זה אני לא מסכים. אני רוצה לקנות פה את האחוזה, אני רוצה לקנות פה את כל החלקה, אף אחד לא יתערב פה, לא יתערבו זרים פה. רק של הערת המכפילה. רק אדם וחווה. רק אדם וחווה, אבל סתם הם לא היו קוברים. אז אברהם לא רצה שיקברו בחלקה שלהם רשעים. אמרתי מהרב יוספי, שהוא סיפר לפני 40 שנה, היה הולך לבת ים למסור שם שיעור, והיה רכב שהיה בא לוקח אותו, שם אותו בבת ים, הוא היה מוסר את השיעור, ואחרי זה הוא היה הולך ומחכה לרכב אחרי השיעור, היה הולך ומוסר ומחכה לאוטו שיקח אותו. היה אדם אחד, הוא מספר, חלבן, שכל פעם אחרי השיעור, כשהוא היה יוצא מהשיעור והולך למקום שהוא צריך לחכות לרכב שיאסוף אותו, אז האדם הזה תמיד היה מלווה אותו. לא היה מניח לו ללכת לבד. זה לא חלב אשתו? לא, לא, מקצוע שלו חלבן. היה תמיד מלווה אותו מהבית הכנסת למקום לתחנה, עד שהוא זה, מחכה שהרב לא יישאר לבד. פעם אחת הוא אומר, אומר לו אותו יהודי, לרב יוספי, אומר לו, תשמע, אתה יודע, אני הלכתי לבית העלמין בבני ברק, חלקת שומרי שבת, והוא רצה לקנות לעצמו קבר. ובית הבעל, בית העלמין שם אמר לו, פה אנחנו קוברים רק שומרי שבת. איפה אתה גר? בבת ים. אני לא מכיר אותך, אנחנו לא מוכרים לזה. אמר לו, אני שומר שבת, מה, אני מקיים מצוות. לא רוצה. אז הוא אומר לרב יוספי, אני רוצה הרב, שאתה תכתוב לי מכתב, שאתה מכיר אותי, שאני משתתף בשיעורי תורה, שומר תורה ומצוות, אני רוצה שתכתוב לי מכתב, שיתנו לי. אז אומר לו הרב, אתה עוד צעיר, מה אתה עכשיו דואג לקבר שלך? מה זה קשור? אומר לו הרב, אני רוצה. זה הרצון שלי, אני רוצה, הרב, תכתוב לי. אמר, טוב, בסדר. אני מכיר את בעל בית העלמין. אני אצלצל אליו וידבר איתו. כתב לו, דיבר איתו, אמר לו, אני מכיר את היהודי הזה, היהודי הזה שומר תורה ומצוות, משתתף בשיעור קבוע, אפשר לתת לו. הוא קנה. אחרי שבועיים, הוא בא לשיעור, הוא רואה שפלוני איננו. הוא אומר, פלוני איפה? הוא לא נדרס בתאונת דרכים, הלך לעולם שכולו טוב. תראו, כמה אותו אדם היה יקר לו, שאדם צריך שלא יקברו אותו את זה רשע. זה צער לנפטר. צער לנפטר. צער לנפטר. לא לקבור אצל רשע. אבל לא ידע האדם את עיתו. הוא לא ידע איך הוא ידע, מה זה לחזה, מה זה לא, מה זה לא גרם. הרב יורם, בשמונה לפני 9 חודשים, אמר לילדים שלו, מפה, מאיפה שהוא יושב, תקחו אותו משם. אומרים לו, ילדים, אבא, מה? אומר לו, לא הבינו. שני השעורים של הרב בתקופה האחרונה, מיטת הצדיק, מיטת צדיק, אתה אומר, במה שהוא אמר, זה משהו שאתה לא מבין. מזלי החזה. באמת ככה, וזה. אז זהו, לכל אופן, אדם חכם, אברהם זקן כתוב, אברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל, אומר המדרש, ויודע השם ימי תמימים, ונחלתם לעולם תהיה. אדם תמים, אדם צדיק, בא בימים, בא עם הימים שלו, מקיים מצוות. לא מניח לימים שלו שהם יעברו ככה בשעי פעה, זה, אוכלים, שותים, עובדים, ישנים, אוכלים, שותים, עובדים, ישנים, סרט נע, סרט, הכל. יש תורה ויש מצוות. ואשרי האדם שומע לי לשקוד על דלתותיי יום יום. אשרי האדם שמחזיק בזה. זה לא קל, אבל זה הניסיון שלנו. וזה העבודה שלנו. שהאדם לא יוותר. לא יוותר. צריך לתפוס. לתפוס חזק צריך. כשאדם יהיה מחובר לתורה ומצוות, אבל אדם יכול. לא בשמיים היא. התורה לא ניתנה למלכי השרת. ניתנה לנו. האדם צריך תמיד לתפוס. האדם שלא תופס, אז נשאר אחורה. הרב אמר, שיהיה בריא, היה לפני כמה שבועות בבני באשדוד. אז הוא סיפר שהיה לפני כמה שנים, לפני כמה עשרות שנים, הוא אומר ש...
הם אספו כסף, בני המשפחה שלו, ורצו ללכת לסופר, לכתוב ספר תורה על שם אחד מהמשפחה שנפטר, מלחמת יום הכיפורים, רצו לכתוב ספר תורה. אז הוא אומר, באתי לסופר, היה סופר שכותב יפה, מהודר, ותוך כדי שאני אצל לסופר, אז אנחנו שבא, זה יהודי אחד, סגי נאור, לא רואה טוב, עיוור, יהודי עיוור, ובא עם המלווה שלו, אומר לסופר, אתה סופר? אומר לו, כן, אתה יכול להביא לי ספר תורה מהודר, מהודר. אומר לו, אתה עולה הרבה כסף. אומר לו, היהודי העיוור הזה, אני, יש לי פה מזוודה מלאה בכסף. כמה שתרצה, תקבל. אבל תן לי ספר תורה מהודר. ותוך כדי שהוא אומר לו, יש לי מזוודה מלאה בכסף, אז הוא פותח לו את המזוודה, ומוציא לו משם מלא שטרות של לירות ישנות, שכבר הממשלה פסלה אותם. אומר לו, מאיפה הכסף הזה? אומר לו היהודי העיוור, שנים, אומר לו, 25 שנה, כל פעם שאני מקבל משכורת, אני מפריש שליש, חצי משכורת שם בצד, ואני אומר, זה לספר תורה, זה לספר תורה. שנים אני ככה, זה לספר תורה. היהודי הזה, הסופר, בא להגיד לו, תשמע, זה, אומר, הרב עמר אמר, מהשמיים שהייתי שם. תפסתי אותו, לקחתי אותו הצידה, אמרתי לו, תשמע, אם אתה עכשיו תגיד לו שהשטרות האלה כבר נפסלו, אתה תצטרך להזמין פה נהיה לטיפול נמרץ. תקף לב במקום. אתה יודע מה אתה אומר לו? 25 שנה, אתה חסך את הכסף, וזה סתם, זה פסול. השטרות האלה, כלום, אפס. אל תגיד לו כלום עכשיו. אתה תגיד לו, תשמע, רק עוד 3 חודשים, עכשיו אין לי משהו מוכן, בוא תדבר איתי עוד 3 חודשים. אתה לבינתיים תיקח את המלווה שלו בשקט, לצד, תגיד לו שבמשך 3 חודשים האלו יטפטף לו. ככה, עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, שיעקל את זה. אבל אתה לא יכול להנחית עליו בבום. הוא סיפר שכשהוא יצא משם, הרב אמר, הוא אומר, יצאתי משם וקיבלתי איזה הערה, הוא אומר. אדם יגיע אחרי 70-80 שנה, והוא בטוח, הלכתי 80 שנה, הייתי בטוח, ברוך השם, יש לי נרתיקים, ויגיע למעלה, חביבי, מה הנרתיקים האלה? לא שווים שום דבר, מה זה נרתיקים? מה עשית? אכלת ושתית וישנת. יש הרבה גם פרות ישנות ואוכלות. גם הם מעלות גם גירה, מה עשית? אומר, ואז, אומר, אם 25 שנה בן אדם יכול לקבל התקף לב, מה האדם יעשה כשהוא יראה 70 שנה? כלום! אומר, אדם יכול להצטער, הגאון מווילנה אומר, שהצער שיש לאדם אחרי פטירתו, אומר, הצער הזה, אם היה לו צער כזה כשהוא היה פה, הוא לא היה יכול לחיות. הוא היה מת במקום, פשוט מיתה. אומר, אבל כשאדם מת, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח הזה לסבול את הצער הזה. אומר, השבעים שנה, בן אדם רואה שכל השבעים שנה אלו הלכו, זה אשרי הזוכה. אדם שחכם, בא בימים, אברהם זקן בא בימים, תבוא תתפוס, יש לי עוד תפילה, יש לי עוד שבת, יש לי השבת שלי מנוצלת, יש לי עוד שיעור בשבת, יש לי עוד דף גמרא, יש לי עוד משנה, יש לי עוד חיזוק שקיבלתי, לא משנה במה, אבל חיזוק, אדם שתופס, אדם חכם לב ייקח מצוות. אדם שחכם, תופס. ותראו, כשאליעזר הלך, ובדק את רבקה, הלך ובדק אותה בחסד, ובזה אנחנו מסיימים. אליעזר בדק, היה נערה אשר אומר אליה, תינה קדך וישתה, ואמרה שתה, וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת. אליעזר בדק אותה בחסד. כתוב, מה השם אליך דורש? כי אם עשות משפט, והגיד לך אדם מה טוב, מה השם אליך דורש מעימך? כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, והצנע הלכת עם אלוהיך. לא כתוב עשות משפט ועשות חסד. עשות משפט ואהבת חסד. שתאהב את החסד. כשאדם עושה חסד, טוב, ככה, רק בשביל להתפטר. לא. ואהבת חסד. תאהב לעשות חסד, והצנע הלכת עם אלוהיך. גם כשאתה עושה חסד, שיהיה בצנעה. לא כל העולם צריך לדעת שעשית חסד עם פלוני ועם אלמוני. שוב, זה ככה, תצניע את זה, והצנע הלכת עם אלוהיך. ואז תראו, רבקה אמנו זכתה, בזכות החסד הזה, זכתה רבקה אמנו, יצאה מהבית המתונף ההוא של עובדי עבודה זרה, זכתה ונהייתה אם בישראל, בזכות החסד הזה. אדם יקבל על עצמו עוד חיזוק בתורה ובחסד, נזכה בעזרת השם, אנחנו נמצאים בחבלי משיח. מה יעשה אדם וינצל? יעסוק בתורה בגמילות חסדים, נזכה בעזרת השם, תחזנה עינינו בשמחה לציון ברחמים, אמן. ברוך אדוני לעולם, ואמן. רבי חנינה, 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 ר